היום נלמד מילים על בריאות. בישראל יש כמה מהרופאים ובתי החולים המובילים בעולם. סרטון אוצר מילים בנושא בריאות בשפה העברית. כשאני רץ מהר, לפעמים אני מרגיש צריבה ברגליים. זה אומר שהגוף שלי עובד קשה. כשהאוויר קר, לפעמים אני מתחיל לשאול. אמא שלי נותנת לי תחם וזה עוזר. אם אני נופל ומכאיב לי החזה, אני יודע שצריך לגשת למבוגר ולהגיד לו. כשיש לי חום, אמא שומרת עליי ונותנת לי תרופה כדי שארגיש טוב יותר. הלב שלנו הוא מאוד חשוב. הוא מפעים ושולח דם לכל הגוף. האחות בבית החולים עוזרת לחולים להרגיש טוב יותר. היא מאוד נחמדה ואוהבת לעזור. כשאני שומע את דופק הלב שלי, אני יודע שאני בריא וחזק. לאחר שאני משחק בחוץ, חשוב לשתות מים כדי לשמור על בריאות. אם אתה רואה מישהו שנשרף, חשוב לקרוא למבוגר מיד. כשאני חולה ומשאול, אני מנסה לחסות את הפה שלי כדי שאחרים לא יחלו. אם יש לך כאב בחזה, חשוב להגיד למבוגר ולבדוק את זה. לקחת מד חום ולבדוק אם יש חום הוא דבר ראשון שאנחנו עושים כשמרגישים לא טוב. אחות בבית ספר יכולה לעזור כשאנחנו מרגישים לא טוב או נפצעים. צפו בסרטון שוב. זה משתמש בסגנון אחר של וידאו. בריאות, שריפה, שיעול, סרטון מילים בנושא רפואה. בריאות היא ממש כמו כרטיס זהב לחיים מלאים ועשירים. רבים חושבים ששמירה על הבריאות דורשת מאמץ עצום, אך לעתים פעולות קטנות כמו תזונה מאוזנת ופעילות גופנית יכולות לעשות את ההבדל. שריפה היא אירוע שאף אחד לא מעוניין לחוות, אך האמינות שכל שריפה בלתי נשלטת היא מיתוס. פעולת מניעה נכונה וידע על כיבוי ראשוני יכולים להציל נזקים בחיים. השיעול אולי נתפס כתופעה מטרידה ובלתי נעימה, אך לא תמיד הוא מסמן מחלה חמורה. לעתים, שיעול הוא רק דרך הגוף לנקות את דרכי הנשימה המזהמים. חזה הוא לא רק חלק מגופנו שמושך תשומת לב בפעילות גופנית. יש המאמינים שכאב בחזה הוא תמיד סימן לבעיות לב, אך לעתים זה יכול להיות גם מתיחות שרירים פשוטה. מדידת חום מוגברת בגופנו מבהירה שהגוף נלחם בחיידקים או וירוסים, אך הפחד מחום לא צריך להוביל לבהלה. רבים מאמינים שכל חום הוא אות למחלה חמורה, אך לעתים זהו רק תגובה טבעית ובריאה של הגוף. הלב הוא איבר חיוני שמשאב את הדם. צפו בסרטון שוב. זה משתמש בסגנון אחר של וידאו. סרטון מילון בנושא בריאות בשפה העברית. מילים ומשפטים לפעולה. בתקופות עתיקות, כאשר המדע עוד לא התפתח, הבנה בסיסית של בריאות הייתה חיונית לשרידות. אנשים התבוננו בטבע ולמדו ממנו איך לשמור על גופם בריא וחזק. תזונה, תנועה ושימוש בצמחים לריפוי היו אבני היסוד של הבריאות האנושית. בבריאות טמון הסוד לחיים מלאים וארוכים. קדמוננו הבינו כי גוף תקין ונפש בריאה הם המפתח להתמודדות עם אתגרי החיים. בריאות, בעיניהם, הייתה שקולה לאושר ולאריכות ימים. בגן העדן הקדמוני, הילדים רצו חופשיים, משחקים ולומדים מהטבע. הריצה הייתה לא רק כיף אלא גם אמצעי לשמירה על בריאות. זה היה הספורט הטבעי של האדם הקדמון, מלמד אותו על חשיבות הפעילות הגופנית. לשרוף הוא חוויה שקל אדם עתיק נאלץ להתמודד איתה. אש שימשה לבישול, לחימום ולהדחת חיות טרף, אך היא גם הביאה עימה את הסכנה של כוויות. למדו להיזהר מהאש ולהעריך את כוחה. בעתיקות, כאשר מישהו נשרף, הטיפולים היו פרימיטיביים אך חכמים במידתם. שימוש בתמציות צמחים ובחומרים טבעיים היה שגרתי בניסיון לרפא ולהקל על הכאב. האדם הקדמון היה מודע לחשיבות הרפואה הטבעית. בימים עתיקים, כאשר האדם הראשון שאל בגרונו, זו הייתה עוד חשובה להתעוררות. שיעול, בעיני רבים מהעמים קדומים, נתפס כהודאה מהגוף, זעקה לעזרה במצוקתו. עם הזמן, הבנו שהשיעול הוא תגובת הגנה טבעית. ההחזה, אזור כה חיוני ומרכזי בגוף האדם, תמיד היה סמל לאומץ וחוסן.
בתקופות שונות, נשאו הלוחמים את סימניהם על החזה, מעיד על כוחם ועל האומץ הגלום בתוכם. חום, או כמו שהוא נקרא בעבר, האש הפנימית, היה סימן למחלה או לדלקת. רופאים ישנים השתמשו בשיטות שונות למדידתו, מניחים את ידם על מצח החולה להרגיש את חום גופו. הלב, אותו איבר פועם וחזק, הוא מקור החיים והנשמה לפי תפיסות רבות מהעבר. העתיקים האמינו שהלב הוא מושב הרגשות והתחושות, וכי דרכו ניתן להבין את מצב האדם. האחות, בעבר כמו גם היום, נחשבה לדמות מרכזית בתהליך הריפוי. תפקידה של האחות לא השתנה רבות לאורך הדורות, היא תמיד נתפסת כמגינה, מזינה, ומרפאה את החולים והפצועים. בימים הקדומים, כאשר אדם הרגיש חום בגופו, זו הייתה סימן לדאגה. החום, כמו זיקה מסתורית, היה מעיד על כניסת פולש מחוץ לגוף, שיש להתמודד עמו. קהילות שלמות התכנסו סביב המחלה, מחפשות רפואה. הלב, אותו אורגן המסתתר מתחת לחזה, היה נחשב למקור החיים. פעימותיו, התפיסה הפשוטה של קסם החיים, היוו נושא להערצה ולחקירה. הרופאים הקדמונים האזינו בקשב רב לקצב הלב, מחפשים סימנים לבריאות או למחלה. בעת שפקדה מחלה, האחות הייתה דמות מרכזית במאבק להחלמה. עם ידיה המרפאות, היא הייתה תומכת ומסייעת לחולים, מדבקת פלסטרים ומנחמת. תפקידה היה חשוב כמו זה של הרופא, אך עם נגיעה אנושית יותר. התפיסה של חום כסימן לבעיה בריאותית התפתחה לאורך ההיסטוריה. בעבר, מדידת החום הייתה עניין של תחושה בלבד. המצאת המד חום הביאה להבנה עמוקה יותר של הגוף האנושי ומחלותיו. אחות, בכל תקופה צפו בסרטון שוב. זה משתמש בסגנון אחר של וידאו. הלב הוא איבר חיוני שמשאב את הדם לכל חלקי הגוף, מזין אותם בחמצן ובחומרים הדרושים. יש המאמינים שהלב מעורב גם ברגשות, אך למעשה המוח הוא שאחראי על התחושות האלו. אחות בבית הספר נתפסת כמי שעוזרת בעיקר בפצעים ובשריטות, אך תפקידה הוא הרבה יותר משמעותי. היא גם מלמדת על בריאות והיגיינה ותורמת למניעת מחלות בקרב התלמידים. טיפול בשריפה קטנה באצבע נראה פשוט, אך דורש ידע מקצועי. יש סברה שמים על השריפה מים קרים, אך במקרים מסוימים זה יכול להחמיר את המצב ולהאט את ההחלמה. שיעול מתמשך הוא לא תמיד סימן למחלה חמורה, אך חשוב לבדוק אותו. רבים חושבים ששיעול הוא רק תסמין של הצטענות, אך הוא יכול להעיד גם על בעיות נשימה אחרות. כאב בחזה עשוי להיות מפחיד, אך לא תמיד הוא מצביע על מחלת לב. נפוץ לחשוב שכל כאב באזור זה הוא סימן לאותם, אך לעתים זה רק תוצאה של עומס פיזי או דאגה. כאב בחזה יכול להיות מטריד, אך לא תמיד מצביע על בעיה רצינית. חשוב לדעת שלא כל כאב חזה מקורו בלב, ולעתים הוא נבע ממאמץ גופני או מתח נפשי. בימים שבהם אנו סובלים מחום גבוה, נטייה לחשוב שזהו סימן למחלה קשה. אך לעתים, החום הוא תגובה טבעית של הגוף לזיהום או לדלקת קלה. הלב הוא איבר חיוני, אך סביבו נבנו מיתוסים רבים. לדוגמה, האמונה שאימון אירובי מזיק ללב היא שגויה, כאשר למעשה, אימון זה יכול לחזק את הלב ולשפר את ביצועיו. אחות בבית הספר או במרפאה נתפסת לעתים כמי שעוסקת רק בטיפול רפואי ראשוני. אך היא גם מספקת ידע חשוב על היגיינה, בריאות והתמודדות עם רגשות. למידה על בריאות לא רק מונעת מחלות אלא גם מעצימה את האדם. חשוב לדעת שבריאות טובה מתחילה בהבנה ובמודעות לגוף שלנו ולצורך בשמירה על אורח חיים בריא. צפו בסרטון שוב. זה משתמש בסגנון אחר של וידאו, שלב עד ההחלמה. במהלך הזמן, האדם תמיד חיפש דרכים להבין ולשפר את הבריאות שלו. כל תרבות ותקופה הביאו עימם ידע חדש ומילים שהפכו לחלק מהמורשת הבריאותית שלנו. כך, עם הזמן, נרקמה תפיסטריה של מונחים המהווים את הבסיס להבנת הבריאות האנושית. משחקי המילים והשאלות והתשובות שהתפתחו בקרב הדורות עזרו להעביר את הידע מדור לדור.
כל דור תרם משלו לאוצר המילים, הביטויים והמושגים הקשורים לבריאות, ובכך העשיר את ההבנה הקולקטיבית שלנו בנושא. התרגול של הביטויים שלמדנו מאפשר לנו להתבונן לעומק במשמעות המושגים השונים ובחשיבותם לחיינו. כל מילה ומילה מספרת סיפור, מעוררת דמיון ומחזקת את הקשר העמוק שלנו למורשת הבריאות. במסע להערכת המילים החשובות בנושא הבריאות, אנו מגלים כי יש עוד הרבה ללמוד ולחקור. כל מילה פותחת פתח לעולם חדש, להבנות חדשות ולגישות חדשות לשמירה על הבריאות. העבודה היצירתית בה נצייר את המילים שלמדנו תאפשר לנו לחוות את המונחים בצורה חזותית ואישית. זוהי דרך נהדרת להעמיק את ההבנה ולחזק את הקשר שלנו לעולם הבריאות, תוך כדי חיזוק הזיכרון והיצירתיות. במהלך עבודת היצירה, ילדי הכיתה הרימו את העפרונות והחלו לצייר את המילים שלמדו. כל ציור היה חלון לעולמם של הילדים, מגלה את ההבנה החדשה שצברו על בריאות. צבעים זרמו על הדפים, מחיים את המילים בצורה ויזואלית ומעשירים את דמיונם. הקריאה לפעולה לא נשכחה, והילדים הוזמנו לשתף את הוריהם בלקחים שלמדו. התקווה הייתה שהדברים לא יעצרו בגבולות הכיתה, אלא יפרו לשיחות בבתים, מחזקים את המודעות לבריאות. בזמן הדיון בכיתה, נפתחו פיות והתחילו לזרום סיפורים. ילד אחר שיתף את חבריו בפעולות השונות שהוא עושה על מנת לשמור על בריאותו. הדיון הפך למקור השראה ולמדריך לחיים בריאים. בשלב משוב הילדים, כל אחד קיבל את הבמה לבטא את המילה החדשה האהובה עליו. דרך זו של למידה הביאה להבנה עמוקה יותר ולתחושת מעורבות אישית בנושא. התזכורת לשמירה על בריאות הוצגה כהוראה סופית, עם דגש על חשיבותה של תזונה נכונה. אל תשכחו לאכול ירקות ופירות, הדהדה בכיתה, מסכמת את המסר החשוב ביותר של היום. בימים שעברו, סרטונים על בריאות היו נדירים ויקרי ערך. הם הוקרנו בקהילות ובבתי ספר, כדי להנגיש מידע חשוב בנוגע לבריאות הפרט והציבור. כל סרטון היה מסע אל עולמם המופלא של הגוף והנפש, מלמד על חשיבות השמירה על בריאות תקינה. השירה על בריאות, בעבר, הייתה אמצעי חשוב להעברת מסרים בריאותיים. שירים עתיקים, שנשרו מדור לדור, סיפרו על סודות הבריאות והזמינו את השומעים לפעולה. בקולם המתונן של הזמרים, הושמעו הוראות לחיים בריאים. תרגילי נשימה, אשר נמסרו בקהילות עתיקות, היו חלק בלתי נפרד מהמסורת הבריאותית. המורים והמנחים הדגישו את הקשר בין נשימה נכונה לבין חיים ארוכים ופוריים, מלמדים את הדרך לשיפור הבריאות. סיפורים על ילדים ששמרו על בריאותם היו לקח מוסרי המעובר בין דורות. דמויות כמו יוני, שהקפידו על שתיית מים ואכילת ירקות, הפכו לגיבורים עממיים ודוגמה לחיקוי. בסיום כל מפגש או הרצאה, ההודיה למשתתפים הייתה מעשה של כבוד והערכה. המרצים היו מדגישים את חשיבות השמירה על הבריאות ומותירים בלב השומעים זיכרון והשראה להמשך דרך בריאה. צפו בסרטון שוב. זה משתמש בסגנון אחר של וידאו, חיים בריא. שיעור יכול להיות סימן למגוון רחב של מצבים בריאותיים, מקרקל של הצטנות ועד לדלקת ריאות. חשוב לבדוק כל שיעור ממושך, מכיוון שהוא יכול להיות מסמן לבעיה רפואית רצינית יותר. ההחזה שלנו מגן על איברים חיוניים כמו הלב והריאות. כאב בחזה יכול להיות מטריד, אך לא תמיד מצביע על בעיה קרדיולוגית. עם זאת, תמיד כדאי לבדוק כאב חזה באופן מקצועי. כאשר אנו סובלים מחום, זהו עוד שגופנו נלחם בזיהום או חיידקים. חשוב להישאר מנוח ולשתות הרבה נוזלים, אך יש לזכור שחום גבוה מאוד דורש טיפול רפואי. הלב הוא אחד האיברים החשובים ביותר בגוף האדם, משום שהוא אחראי על הובלת הדם והחמצן לכל חלקי הגוף. שמירה על לב בריא חשובה לאורך חיים בריאים. אחות בבית הספר או בקהילה היא מקור חשוב לתמיכה בריאותית. היא יכולה לעזור לטפל בפצעים קטנים, להעניק עצה רפואית וללמד אותנו כיצד לשמור על בריאותנו ביום יום. למידה על בריאות היא אכן השקעה בעתיד שלנו.
רבים סבורים כי דיאטות קיצוניות ותוספי תזונה הם המפתח לבריאות טובה, אך בפועל, הבנת היסודות והקפדה על הרגלים בריאים הם הבסיס לחיים בריאים. במקרה של שריפה, רבים מאמינים שהפעולה הראשונה היא להתחיל בכיבוי. עם זאת, ההתערבות החשובה ביותר היא לפנות את המקום ולהתקשר לכוחות ההצלה, כדי למנוע סיכון לחיים. התפיסה הרווחת כי שיעול קל נחשב לתופעה חולפת ולא נדרשת טיפול, לעתים קרובות אינה נכונה. שיעול יכול להיות סימן למצבים רפואיים שונים שדורשים התערבות. נטייה להתעלם מכאבי חזה תוך תירוץ שמדובר בעייפות או עומס זמני יכולה להיות מסוכנת. כאבי חזה דורשים בדיקה רפואית מיידית כדי לשלול בעיות לב וכלי דם. יש האמינים שבמצב של חום, הגוף צריך להישאר חשוף ולא מכוסה, כדי לאפשר לחום לרדת. אך בפועל, שתיית מים ושמירה על צריכת נוזלים הן הדרך הנכונה להתמודד עם חום ולתמוך במערכת החיסונית. פעילות גופנית סדירה היא לא רק עניין של כושר חיצוני, אלא גם תורם עצום לחוזק הלב. רבים חושבים שריצות ארוכות הן הדרך היחידה לחזק את הלב, אך גם הליכה מהירה יכולה לעשות פלאים. אחות בבית הספר היא לא רק מי שמטפלת בפצעים וסריטות. היא מורה לנו על חשיבות ההיגיינה ואיך דרכים פשוטות יכולות למנוע מחלות ולשמור על בריאותנו. האמינות הרווחת שבריאות טובה תלויה בגנטיקה בלבד היא מיתוס. רכיבים כמו תזונה נכונה, שינה מספקת והימנעות מסטרס יכולים לשפר משמעותית את איכות החיים והבריאות. דאגה לבריאות אינה רק במעקב אחרי סימפטומים וביקורים אצל הרופא. היא מתחילה בהרגלי חיים בריאים ובדעה על איך לשמור על עצמנו בכל יום. ללמוד על בריאות בבית הספר יוצר הזדמנות נפלאה להבין שבריאות היא לא נתון קבוע, אלא משהו שאנחנו יכולים לשפר ולהשפיע עליו באמצעות בחירות יומיומיות. תודה שהצטרפת אליי היום. אני מקווה שנהנית ללמוד על בריאות ומילים של בריאות, צריבה, שיעול, חזה, חום, לב, אחות,